כשאשתו של אחד מגורמי המפתח בתעשייה פותחת חנות לבגדי ילדים, כולם מתייצבים להשקה החגיגית. אפילו שלומי שבת. קודם כל אני שמח לראות אותך, כי אנחנו לא רואים אותך בהרבה השקות. אתה לא רואה אותי בכלל בהשקות. אני מצטער, אני פשוט... אני כבר לא מוזמן להשקות. בניגוד לשלומי, את עודד פז יוצא לנו לפגוש מדי פעם. אשתו, אושר סלים, ילדה לפני כחודשיים את הבן הבכור שלהם, לני דניאל. לא יודע אם מספרים לך, אבל כל שבועיים מחליפים לילד קולקציה. זה בלתי ניתן כאילו, זה הדבר הזה. ולא, אני לא מספיק לחבס את הבגד, אני כבר צריך ללכת, אופ, לקנות עוד בגד. ויש פה דווקא דברים מאוד יפים. תראה, המידות גם יכולות להתאים לי. אם אני אראה משהו בשבילי, אני לוקח, אני לא, אתה יודע. טילטיל הפך בשבוע שעבר לגיבור היום כשרדף אחרי מחבל בתל אביב. מה שהיה אמור להסתיים באיתור העוז נגמר באין סוף טוקבקיסטים שטענו שהוא רודף פרסום ותהילה. איך התמודדת עם זה? בסדר גמור, אתה יודע, הרגשה לא כל כך נעימה שאנשים זה מה שחושבים עליך. אבל לא אחד כמו טילטיל יישאר אדיש. מיד אחרי גל הטוקבקים הוא העלה לעמוד הפייסבוק שלו סרטון תגובה שצילם בטקסי. אני רוצה לענות לכם לכל הטוקבקיסטים האלה. לא חיפשתי פרסום, לא חיפשתי מצלמות. איך חיפשתי מצלמות אם אני מצלם? מצלמים אותי מצלמות באותו רגע, אז איזה מצלמות חיפשתי? לא עבר הרבה זמן והסרטון גרס מאות אלפי צפיות, אלפי לייקים ומאות תגובות מפרגנות ותומכות. אחרי שהעליתי את הסרטון, אני רק חוץ מלהשתחוות לאנשים האלה ולהגיד להם תודה רבה. אנחנו לא רק רע במדינה הזאת, יש גם דברים טובים. בסוף השבוע הקרוב ברצלונה וגם השושבינה יעל גולדמן הולכות ללבוש בגדי חג לקראת החתונה של אסי עזר. Just the two of us, we can make it if we try. Just the two of us, just the two of us. יש לכם איזה קבוצת וואטסאפ כזו שאתם מתעדכנים? כמה קבוצות וואטסאפ? יש איזה ארבע קבוצות וואטסאפ. מה אני צריך לעשות כדי שתראי לי אחת מהן? בוא נשמע. לא, אולי לא בעצם. אני באפי הגדול שלי. מה נאחל לאסי? עוד הרבה שנים, בריאות, עושר וביציות ממני. את תורמת? אם הוא רוצה. שנים שאני מציעה לו. את רק תורמת או שגם נוסעת? לא, תורמת. נוסעת זה, יש לי בעל. בפינה אחרת של המקום, תפסנו את משה דץ ולירון רביבו בשיחה צפופה. את גדלת לאיפה, איפה, איפה ההוגה? ברור שגדלתי על זה, כל הופעה הייתי הולכת, הייתי קטנה עם אמא והאחיות שלי. גם אני גדלתי עליה. כן, אני ראיתי את כל הפרקים של הישרדות. די, באמת? היא הורסת. תודה. היא כל כך, היא מהממת. היא יפה נורא, אתם מפסידים, היא נורא יפה. הם רואים איזה טלוויזיה, הם רואים. כן, בטלוויזיה היא יפה וסקסית, בחיים יותר יפה. וואי, באמת? שלא. נראה לי שיש לך פה דייט הערב. הייתי לכזאת מחמאה ממך, זה באמת מרגש, תודה. באמת. תודה רבה. הנה, נראה לי יש לך דייט הערב. אני לא צריכה דייט הערב. נראה לי שאפשר למצוא לה חולצות במידה שלה פה. אנחנו כנראה נראה אותך בעונה הבאה של ה-VIP. אף פעם. תראי, אני אגיד לך את האמת, אני לא נרדם טוב במיטה שלי, עם הפוך ועם המזגן. צריך אותה לידך. בדיוק. לא, זה לא יקרה. אבל לא על האי. או, במיטה. אל תגזימי, יכולה להיות ילדה שלי. אני יכולה את הבת שלו. היא מאמנת. מה, היא חוקית? לא, נשמה שלי, זה מאסר עולם, זה לא יפה. הרומן החדש בפוטנציה נמשך גם מחוץ לחנות, הישר אל שלב הסלפי. היי, תלם אותה למושך. די, לירן, די, תן לי, לא, תן לי. לירון, תן לי, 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 תן לי